למעשה, שם רבנו מסביר, זה נכון מאוד, זה מאוד קשור עם התורה, זה תורה אחרת חלק שני. ושם רבנו אומר, מה זה לתת ריח טוב בנשמות? להאיר את הנשמות. אז גם רבנו אומר, לא שזה לא תוכחה, זה תוכחה שנותנת ריח טוב בנשמות. אז זאת, הצדיק האמת, הוא מוכיח באופן כזה, שאפילו, זה לא שאדם לא מקבל תוכחה, הוא מקבל תוכחה, אבל באיזה אופן, שהוא נהיה שמח מזה. הוא לא מניע עצוב מזה. מה? בדיוק. כתוב שדאי שמסתכל בפניו ורואה את פניו... זה צריך להיות ראוי. דאי שמסתכל בפניו של הצדיק, ואז התוכחה כאילו מקבלת לבד. זה גם, גם זה, גם זה, זה גם, זה גם קשור, נכון? קשור ממש. כן, אבל שם, אתה צודק, שרבנו ממש, שם רבנו ממש אומר את הנקודה הזאת, לתת ריח טוב בנשמות, זה להאיר בהם שמחה וחיות. אדם שמקבלים תוכחה מהצדיק האמת, אז האדם עכשיו רוצה לרוץ לשדה, וכל הלילה לצעוק לשם, השם, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה לתקן. אבל שרבנו אומר את זה, אבל ריח לא טוב, זה אדם רוצה, נכנס לדיכאון, לא רוצה לדבר עם אף אחד. אז כל העניין הוא לא להקפיד שהוא יהיה באמת מוכיח, אבל כאילו ראוי בדרך כלל. כן, בדיוק, זה המוכיח הראוי, נכון. בעיקר, זה, המוכיח הראוי זה בא מהמקום שאדם עושה את זה מנקודה של הענווה ושפלות. כי אם בן אדם בא לדבר עם השני, הוא מרגיש, תראה, אני באמת, אני לא צדיק, אבל אני סנטימטר אחד מעליך. בכל אופן, אתה רואה איך אתה מתנהג. אתה מבין שאני סנטימטר אחד לפחות מעליך. ברגע שאתה מרגיש את הסנטימטר הזה, יותר טוב שתשתוק. תראה. היום אם אני בא למקובל ואני אומר לו, מי זה אותו הסבא שזה? מה הוא עונה לי? נשמה גבוהה שבא מגן עדן ללמד אותם את זה. אז תגיד לו, אני חושב שזה רבי נחמן. אני אגיד לך, בסדר, תביא לי ראיה. תגיד לו, בחיים מורן, רבי נחמן אמר, אני סבא דה סבין. זה הראיה. אנחנו יכולים לדעת מי זה סבא דה סבין? ברור שאנחנו. אבל השאלה אם אנחנו מאמינים לרבנו, רבנו אמר, אני סבא דה סבין. בסדר. אז אם הוא אמר, אז קבלים, כמו שרבנו אמר, לא... אין פה הרבה איזה. יש חלקים בתורה שפשוט צריך לקבל בפשיטות ותמימות. אתה מבין, זה קשה לנו. יש חיי מורן עם השמטות, יש שם מה לשנות מאוד חריפות. מה? כן, זה אחרי השמטות. רבנו אומר, רבנו אומר במפורש. הוא אומר, אילו הייתי בחבורתו של רבי שמעון, מסתומש, ככה רבנו אומר את זה, כדי לשאול, מסתומש, אני הייתי הרב שלהם. רבנו אומר את זה במפורש. מסתבר שהוא גם מלמד תורה בשמיים כבר, היום כבר בשמיים הוא מלמד תורה. והתורה שלו היא התורה שנלמדת. הבבא סאלי סיפר. עד ביאת משיח. הבבא סאלי סיפר. וגם אחרי. שאחרי שרבי מאיר, אתה יודע, הוא נהרג בתאונת דרכים לפני שהבבא סאלי נפטר. כן. אז הבבא סאלי סיפר שהוא בא אליו בחלום. הוא אמר לו, איפה לומדים תורה? אמרו לו, בשמיים לומדים עכשיו תורה אצל רבי נחמן. איך אומר, כל הצדיקים לומדים תורה אצל רבי נחמן. כי רבי נחמן, ככל שיהודי מלמד יותר זכות, ככה הוא יותר צדיק בשמיים. כן, זה בחינה אחת ודאי. אבל יש פה גם עוד ועוד דברים. אתה יודע, רבנו זה סוד, ורבנו הגדיר את זה, אני סוד, ואני סוד כזה שגם כשאני מגלה אותו, אני נשאר סוד. אתה יודע, הרבה פעמים שמעתם את זה, לפני 30 שנה, חסיד ברסלב זה גימטריה, תבדוק אחר כך בבית הגימטריה, משוגע גמור. אם זה לא יסתדר, תעשה כוללי וזה, תוסיף כבר על זה. ככה זה היה. ותראה, הדיבורים האלה, אני שמעתי לפני 34 שנים, שרבנו אמר, עוד יהיה, ויבוא אליי במטוס, אומר, ציפורים של ברזל, ויהיה לו דוחק על הציון שלי. תראים, לפני 30 שנה זה היה מדע בדיוני. ארבע בתי כנסת של ברסלב היו בכל מדינת ישראל. כל ארץ ישראל היה ארבע בתי כנסת. מה? עכשיו רק בעמידה, עכשיו בעמידה בת ים יש חמש. שמונה. תל גיבורים. כן, אפיקי מים, צחצחות. בעמידה בת ים יש איזה שיש. אתה רואה תהליך, זה ממש רואים, זה משהו זה. אז נגיד ככה, אז מסתום יש שכל מה שרבנו אמר זה אמת. גם אני סבא דה סבין, כנראה זה האמת. הרב, עד היום רואים אנשים גמורים, אלה שנוסעים לאירומה. הרבה אומרים לי, אתה יודע, כל המשוגעים נוסעים לשם. אמרתי לו, גם אני, אני גם משוגע, אני צריך להיות. נכון. אתה משוגע, אתה לא יודע שם. זה בדיוק. גם תהיה. אם מספרים סיפור, אני אספר לכם סיפור מעניין. ואני יודע את זה מאנשים שהיו שם. כשהרב היה במרוקו, אז
פעם ראשונה שנסו אליו קבוצה גדולה, זה היה בשבועות, זה שבועות לפני או 5 או 4 שנים, אני לא זוכר. ואז הגיעו למעלה מ-100 איש, ולא ידעו איפה לעשות את החג, את השבועות. אז זה שירח את הרב, בסוף החליטו שבמקום מאוד מאוד קדוש, זה נקרא הציון של רבי עמרם בן דיוואן. זה אחד המקומות הקדושים בזה. במרוקו. כן, זכיתי להיות שם. היה אדם מאוד גדול. היה בערב שבועות. מה? בערב שבועות. כן, זאת, אז החליטו לעשות את השבועות, החליטו לעשות את השבועות שם. והשבועות יצא יום שני, ואתה יודע, בחוץ לארץ זה יומיים. יום שני בערב. ראשון בערב, ראשון בערב, אז זה שני ושלישי, כי יש יום שני שזה. אז רוב הציבור מהארץ הגיעו כבר ביום שישי לשם. עכשיו, יש שם קבוצה של יהודים מקומיים, ולהם יש מסורת של שנים, שבועות עושים אצל רבי עמרם בן דיוואן. והם אחראים גם, אחד המשפחות שם, אני קצת מכיר אותם, אחר כך הכרתי אותם, הם אחראים גם על הציונים, על הציונים. הם באו כבר מיום חמישי, באו לרבי, המשפחות האלה, זה 30 איש בערך, 40 איש, הם כבר הגיעו מזה, זה מתחם מאוד גדול. רק סליחה שנייה, אני צריך לדעת לגבי ההסעה. אז המשפחות הגיעו לשם, עכשיו זה כבר מסורת של הרבה שנים, הם שם עושים. הציון, צריך לדעת, זה מתחם מאוד מאוד גדול, והוא סגור. יש שם, אפשר לישון שם, יש שם חדרי שינה, מטבח, מאוד גדול. יש שם בית החיים, הציון של רבי עמרם, ובצד הזה יש, בכל זה סגור בזה. אז הגיעו לשם המשפחות, יום שישי, התחילו להגיע חבר'ה, המשפחות האלה, אתה יודע מה הם יודעים, אתה לא יודע אם כאלה הם יושבים בדעתם, הם לא סוגלים לשמוע רעש. ביום שישי בצהריים, פתאום, אתה יודע, הגיעו איזה קרוב ל-200 איש, הרבה חבר'ה צעירים, אתה יודע, החבר'ה של השנים, והתחלו להפוך וזה. מה, אז הם אמרו להם, תעופו מיד מפה. זה יום שישי בבוקר כבר, הגיעו אנשים, כי הגיעו במשך הלילה, תעופו מיד מפה. אז ועכשיו, אתה לא יכול להתנגד, אין לנו מכירים אף אחד, והם אחראים על הציונים, יש להם את כל הקשרים עם כל השלטונות. אז אמרו להם, תראו, בסדר, אתם לא רוצים שאנחנו נהיה פה, אז לא נהיה פה. אבל תשלחו אותנו עכשיו, כי אנחנו ניתקע, אנחנו נצטרך לחלל את השבת. והם שומרים תורה מצוות המשפחות האלה. ולהגיע ליעד, שכבר התחילו לחפש יעד אחר, זה נקרא דניאל השומר. זה בערך 11 נסיעות. בין 10 ל-12 שעות נסיעה. אני עשיתי את הדרך הזאת, אני מכיר אותה. זה ניסה המון המון, מרחק עצום, למעלה מ-1,000 קילומטר. וגם לא בדרכים לא הכי נוחות. הם אמרו להם, אנחנו לא נגיע, אין לנו אוכל, אין לנו זה, נחלל את השבת. אז ממש, אחרי תחנונים, הם הסכימו שישארו שם לשבת, הם אמרו להם, מוצאי שבת, אתם מיד אתם מפעים מפה. לא מוכנים להישאר פה. בסדר. אז ברור השם הסכימו ובאו, אתה יודע, קצת עם ממש מעט אוכל וזה, כי הכל היה חפוץ כזה. ובמוצאי שבת, אתם מתכוונים לי איזה, בא האחראי על ה... אומר, אתם לא הולכים, אתם אורחים שלנו. אנחנו מארחים אתכם, אנחנו מארחים את האוכל, מביאים מזרונים, מביאים את הכל, ופתאום הם רואים, אותם תורחים בזה. אז הם שאלו אותו, מה קרה? עכשיו, הרב עוד לא היה, בשבת הוא לא היה שם, הוא הגיע ביום ראשון בבוקר, בערב שבועות הוא הגיע. שואלים אותם, זה מה קרה? אז הוא אמר להם, הלילה, רבי עמרם בן דיוואן בא לאשתי בחלום. והיא שם הייתה. והוא אמר לה, עד שהחסידים שלי מגיעים אליי, אחרי כל כך הרבה שנים, אתם מגרשים אותם? כך אמר לה. אז, אתה יודע, גם יש להם אמונה תמימה. מה זה? הם הביאו מסעיות. וזה, והיא אמרה, אני יושבת במבשלת. מה? זה מרוקאי, לא, צודק, מרוקאי. אתה יודע, זה רק רבי אמרה בדיוואן, רק בא בחלום, זה, אצלהם זה... אז ממש הם הביאו שם מסעיות של אוכל כשר, ומזרוני, וסמיכות, היה שם אירוח, כי יד המלך, היה שבועות משהו מאוד מאוד גדול. אז כשהרב הגיע לשם, סיפרו לו את זה. אז זה שסיפר את זה לרב, הוא סיפר לי את זה. אז אמר הרב, אתה יודע, ככה וככה היה המעשה. אז הרב התחיל לצחוק, מה אני אעשה? הייתי חייב לשלוח לה את רבי אברהם.
מה? אתה יודע מה היה באותו חג שבועות? זה, איך אבינתן כותב, חג שבועות הגדול. אז בליל שבועות לא ישנו, לא ישנים. עכשיו, בלילה השני, עכשיו זה יום טוב שני של גלויות. אז הרב אמר שעכשיו צריך לרקוד כל הלילה. הם רקדו כל הלילה. במוצאי שבועות, במוצאי, זאת אומרת, זה אחרי יומיים. יום שלישי. יום שלישי בערב, הם עשו חתונה שם. הרב חיתן זוג, והם רקדו כל הלילה אחרי החתונה, הם רקדו עד הבוקר. עד יום רביעי בבוקר. עד יום רביעי בבוקר. וכבר הרגישו את השבת, אומרים מיום רביעי. לא כולם. שם שרבנו אמר, העניין של העונג שבת זה, זה גם כפשוטו, אבל בעומק הדבר הזה, זה ברגע שאדם מרגיש את העונג של קרבת השם, זה מבטל את היצר הרע שבא מצד הכבד. זה מובא, רבנו הרבי, וגם מובא הרבה בספרים, המלחמה היא על הלב. יש אור תענוג רוחני שיורד מלמעלה, ורוצה להעיר בלב, שזה הקדושה. והכבד רוצה להעלות למעלה את התענוגים שלו. אז הזירה זה הלב. וכתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, על פרעה, כי כבד לב פרעה, הוא כולו כבד. כל הלב שלו זה מעט, אין לו שום צד של קדושה. אין שם שום חלל, רק כבד. מה? אני אומר, אין שם שום חלל, רק כבד. דמים אחורים. אז מה שרבנו אומר, הוא אומר נקודה מאוד עמוקה. כוונת רבנו היא, שעל ידי שאדם זוכה להאיר את האור של התענוג מצד הקדושה בלב, זה העונג שבת, אז ממילא הוא דוחה את הכבד. אז יש כזאת בחינה, ויש בחינה של תענית. שאדם לא מרגיש את התענוג של הקדושה, אבל הוא מונע את, מעצמו את התענוג של, של החול, כן, של העולם הזה. זה רבי נתן שואל את זה, את השאלה הזאת. רבי נתן שואל את זה. הוא אומר שמצד אחד רואים מרבנו גודל התיקון בתענית, מצד שני ממש שלא צריך. אז הוא אומר שצריך באמת להתיישב בדבר, ופשטות, רבנו גילה עכשיו דרכים חדשות, ועל כל פנים, ככה רבנו אומר, על כל פנים, שמגיע יום תענית של ציבור, הוא לתפוס את זה כמו הוגה. הוא שאל שאלה, לכאורה אתה מצדיק את רבי עקיבא, לכאורה, בשאלה, שרבי עקיבא אומר, אין הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם בניסיון, אבל צריך לדעת, מה הכוונה הניסיון של האדם? אז איך אנחנו מפרשים בדרך כלל בפשט, בצורה הפשוטה ביותר? יש לך ניסיון, ואתה יכול לעמוד בו. אומר רבי צדוק, לא זה הכוונה. זה נכון, חלק. אבל יש עוד ניסיון, שהקדוש ברוך הוא לפעמים מעמיד את האדם. מה זה הניסיון השני? שהוא לא נותן כוח לאדם לעמוד בניסיון, והאדם נכשל, והניסיון שלו לא להתייאש. זה הכוונה, זה רבי צדוק אומר. אין, הקדוש ברוך הוא מעמיד את אדם בניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו, הוא מכניס אותו לכזאת עצבות, הוא יודע שהוא יכול לעמוד בזה. מי יודע? הקדוש ברוך הוא. והוא אומר, לא יודע שהוא יכול לעמוד בו? הניסיון האמיתי שלו זה לא להתייאש. לא. כן. אבל הוא יכול לעמוד בזה. מה? במה הוא יכול לעמוד? לא בעבירה. בלהתייאש. רבי צדוק אומר, לא. על העבירה באמת לא היה לו ניסיון. כי הוא לא יכול לעמוד שם. בהכרח הוא לא יכול לעמוד שם. אז מה הניסיון שלו? מה כן? לא יכול לעמוד בניסיון הזה. כן, אז זה כבר משהו אחר. זה כבר ניסיון של עצבות, לא ליפול לעצבות. בסדר, אבל בסופו של דבר בגדול, הוא יכול לעמוד בניסיון הזה. כן, אבל רבי עקיבא, פה רבי עקיבא אמר, כל זה טוב ונכון, אבל לא בעניינים של הקדושה. בעניינים של הקדושה, כל הניסיון זה רק במעשה עצמו. בגלל הקדושה שלו, הוא היה מאוד קדוש, בגלל הקדושה שלו, הוא לא הבין את זה. הוא לא הבין יהודי שיכול להיקשל בענייני הקדושה. אז מה? אז הוא לא הבין שיש כזה מצב שבאמת הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם לעמוד בניסיון, והאדם נופל, ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, בסדר, עכשיו אחרי שנפלת, בוא נראה אם אתה מתייאש שלו. וזה הניסיון האמיתי שלו. איך זה יסתדר גם רבנו, שרבנו גם אומר במקום אחר, הוא אומר שיש לאדם הבחירה שלו, רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה. כן. צריך להגיד זה לבני הנאורים, משהו כתב שם. כן, זה ודאי שלפני המעשה, אדם חייב, כמו שרבי נתן כותב את זה, שאדם חייב להגיד, הניסיון שלי זה לעמוד במעשה.
אבל ואם לא הצלחת, רק תדע. כן. ולכאורה צריך להביא קצת ראיה. זה רבי צדוק כותב את זה. אבל צריך קצת להביא ראיה לדבריו. יש גמרא במסכת שבת, דף פ"ט עמוד ב', שאם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לרגבינו. אז שם אומרת הגמרא, אמר רב יצחק, מה הפירוש של זה? מה זה אם חטאיכם יהיו כשנים? אז זה קשה לרגבינו, מה זה כשנים? שם אומר רב יצחק, כך, אם יהיו החטאים שלכם כאותם השנים המסודרות מששת ימי בראשית ועד עתה, אזי קשה לגלבינו. שואלים שאלה, מה זאת אומרת החטאים יהיו כמו השנים המסודרות מששת ימי בראשית? כל עוונותם נהפכים לזכויות, מי שחזר בתשובה. אוקיי, בסדר, תכף נראה, יכול להיות, אבל מה המשמעות שהחטאים יהיו מסודרים כמו אותם הימים הבאים מששת ימי בראשית? מה המשמעות של הדבר הזה בכלל להגיד את זה? הרבה שואלים את השאלה הזאת, מה? אומר רבן איש חי בפירוש על מסכת שבת בבן יהודה, אומר כמו שאתה אמרת, כמו שיש ימים שנים מסודרות מששת ימי בראשית שחייבים להגיע, אומר תדע לך כבר יש לך כבר עבירות מששת ימי בראשית שחייבים להגיע. כך אומר רבן איש חי. אז אם כך, מה העבודה שלנו? להקפיד שכל החטאים יהיו רק החטאים האלה מסודרים ולא נוסיף עליהם. ככה בן ישחק כותב, בן ילדה מסכת שבת, דף פ"ט עמוד ב', כותב את זה, בן ישחק. רק תקפיד שזה יהיה זה. בסדר, אבל איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת? קושייה. מה? אם עושה תשובה או לא עושה תשובה. אז זה אנחנו הוספנו. באמת שם נשאר בקושייה. אבל יש בן ישחק ובן ילדה אחר, במסכת ברכות. במסכת ברכות, יש שם, בדף ט"ז, הגמרא אומרת שם, אמר רבי יוחנן, יהי רצון שתציץ בבושתנו. שואל הבן ישחי בבן ילדה, מה הפשט, מה רבי יוחנן אמר, יהי רצון שתציץ בבושתנו? יהי רצון שתסתכל שבשעה שאנחנו עושים עבירה, אנחנו מתביישים בה. ואז מה? אוקיי, אתה עשית עבירה, אתה מתבייש בה, אז מה? אז מה עכשיו? אומר הבן ישחי, ואז זה מגלה שזה היה אונס. זאת אומרת, אותם עבירות שבאים משש ימי בראשית, גורמים לנו להתבייש בהם. עובר עבירה ומתבייש בה, נמחלים לו כל עוונותיו. כל שכן, אתה מוסיף עוד, לא רק זה, אלא מוחלים לו את כל עוונותיו. אז רואים, מהשני הבן איש חי הזה, רואים פה יסוד מאוד גדול. יש דברים שחייבים לעבור על האדם. לא יעקב הדינטר, לא יעזור שום דבר. רק מה? אנחנו לא יודעים בדיוק, לא נכנסים. מה? כן, אנחנו לא עכשיו הולכים לסמוך על זה. לא נלך לאיזה, נלך עכשיו לאיזה פאב, להגיד, זה כתוב בששת ימי בראשית, כתוב שאני צריך ללכת לשם. לא, זה לא, אנחנו לא עושים. אנחנו צריכים לעשות את כל ההשתדלות לשמור את התורה. זה העבודה שלנו. אבל אם קורה חלילה במחשבה, בדיבור, במעשה, ברצון, אדם עבר עליו מה שעבר עליו, ללמד מזה, לא ליפול בדעתנו. זה מה שרבן אומר, שאין לך קדוש ברוך הוא, אדם ניסה לפי כפותיה, כן, זה הרבה צדוק אומר, כן. שזה בעניין בעצבות. כן. אבל זאת אומרת, בעבירה עצמה יש מצב שהוא צריך לעשות משתדל, אבל אם הוא נפל, אבל ניסיון שלו, זה עניין של העצבות. כן. כן, זאת אומרת, וכן, צריך להצטער על זה. למה בן אדם צריך, רגע, אם זה אונס, למה אני צריך להצטער על זה? לא משנה, לא חשוב, יש סיבות. יש באמת לעיין בעומק הדבר. יש בעומק הדבר. בדיוק, אני יהודי. אני בן מלך. המקום של בן מלך, איפה זה להיות? בארמון המלוכה. עבירה זה ביצה. לא, אני מצטער על זה שאני נמצא בביצה. כמו המשל שהרב אמר על הארי, בביצה והדרון של הארי. נכון, נכון. מה העונש? מה? מה אתה מקבל עונש? מקבל עונש? אז אומר הבן, הבן שלך אומר, לא, על הדברים האלה שמששת ימי בראשית אתה לא מקבל עונש. אז הם לא מקבלים עונש. יש, אבל דבר מה... מעניין. תראו, זה באמת, להתבונן בזה, זה צריך, זה נושא שלם בפני עצמו, שצריך להיכנס אליו יישוב הדעת ולהתבונן בו, כי הדברים הם מאוד לא פשוטים. יש ממש, רב חזקאל לוינשטיין, אתם יודעים מי זה היה רב חזקאל לוינשטיין? היה משגיח של ישיבת פונוביץ'. אז הוא כותב בספר שנקרא שיחות אלול. מישהו זוכר איך זה נקרא הספר שלו? משהו עם יחזקאל. לא, אורי יחזקאל? אורי יחזקאל? כן. אז אורי יחזקאל שיחות אלול. הוא כתב שמה, אני כמעט בטוח שזה בדף סמך זין שמה,
כותב בדבר פילי, בגלל שזה, אלו, זה הכנה לראש השנה, זה לקבל את מלכות השם, אז הוא שואל שאלה, מה זה נקרא לקבל את מלכות השם? ככה, עכשיו. אז הוא אומר, יש אומרים שמלכות השם זה, שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט ופרט שקורה בבריאה. אומר, הפרסקל הבן שלה אומר, וזה לא נכון. אומר, לא. הקדוש ברוך הוא לא משגיח על כל פרט ופרט. הוא מהווה כל פרט ופרט להיות בדיוק כפי שהוא. אז הוא אומר, אז אם כך, מה מתעוררת מהתקושייה? איפה הבחירה? איפה הבחירה? יש בחירה. מה? יש בחירה. יש בחירה, כי התורה אומרת לנו. תלמידי חכמים מאוד גדולים, אמרתי להם, תסבירו לי מה רב חזקאל משנה כותב פה. הוא כותב דבר פלאי. אומר רב חזקאל משנה, באמת הקדוש ברוך הוא מהווה את הכל. ככה אומר רב חזקאל משנה, באמת הוא מהווה את הכל. אז על מה מענישים את האדם? על זה שנדמה לו שהוא עשה. אז זה נקרא תשובה. לא, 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 אני, רגע, לפני... אז הוא צריך לעשות תשובה, שהוא חושב שהוא עושה בעוד. כן. הוא צריך לעשות תשובה על זה שהוא... מי אמרת? אז כן, זה התשובה על תשובה, זה התשובה על תשובה למעשה. הוא מביא את האורך הסכל? כן. אז זה הרצון הרב העשייה? לא, אז... באמת, מה? איזה שער זה? שיחות... אור יחזקאל, שיחות אלול, כמעט ודאי זה בדף סמך זין. צריך להתבונן ולהבין את עומק הדברים של רב חזקאל לוינשטיין. זה לא פשוט. זה לא פשוט. יש פה יסודות של כל הדעת של התורה ושל העולם בדברים האלה. זה סוגיה מאוד מאוד עמוקה. זה סוגיה מאוד מאוד עמוקה. אני אגיד את זה רק ככה בקצרה. אדם הראשון, לפני החטא, לפני שהוא חטא, הוא ראה את המלכות של הקדוש ברוך הוא בגילוי הכי גדול, שעד היום יש בן אדם שגם, יותר ממשה רבנו על הר סיני, ככה כתוב בספרים. הוא ראה את המלכות של השם. והוא ראה איך הקדוש ברוך הוא עושה ויעשה את הכל, מהווה את כל הבריאה. בשעה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, מה קרה לו? איפה הדבר הראשון נפגם? הדעת. עץ הדעת. זאת אומרת, נפגם הדעת. מה קרה לדעת? הדעת ירדה. מה זאת אומרת שהדעת ירדה? כבר נדמה לו שלא הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, אלא מי עוד עושה משהו? הוא עצמו. הוא עצמו. אז זה בן אדם צריך לעשות. אז באמת, כל העבודה שלנו, זהו. רק לגמור את המשפט, אחרת יורים פה. כל העבודה שלנו בעולם הזה, התורה, המצוות, זה לעלות שלב אחרי שלב בעץ הדעת. זה נקרא לתקן את עץ הדעת. כי פה היה החטא, ואין הדין נמתק בשורשו. חייבים להגיע עד תיקון עץ הדעת. ומה זה התיקון בפנימיות של עץ הדעת? לאט לאט, למסור בחזרה את המלוכה לקדוש ברוך הוא, ולהבין שהשם עושה את הכל. אז מה אומר רב חזקאל משל? מה עומק של דבריו? אומר, אם האדם זוכה להשיג את זה באמיתות, זה עבודה של שנים, אם הוא זוכה לזה, הוא באמת עלה ממקום הדין. אין שם הדין כבר במקום הזה. למה אין דין במקום הזה? כי אם אתה כבר רואה באמיתות הלב, שהשם עשה, עושה ויעשה ומהווה את הכל, אז על מה ידונו אותך? זה נקרא שהקדוש ברוך הוא דן את האדם, והזוהר אומר, מי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. גם האדם עצמו אין בו דין. כן, אין אחרים, נכון? תסתכל בעין טובה כבר על כל. נכון, וזה בעצם מה שאמר דיברנו. פרץ, רגע, שנייה. אומר רב חזקאל לוינשטיין, זה עומק דבריו. מה הכוונה נדמה לו שעושה את העבירות? זאת אומרת, הוא עדיין לא בירר בשלמות את הדעת הזאת. כשאתה עדיין לא ביררת בשלמות את הדעת הזאת, שזה רוב העולם ככה, זה ודאי שזה רוב העולם ככה, אומר, אם אתה חושב שאתה עשית עבירות, ואתה חושב שאתה עדיין נמצא במציאות של הדעת, שעשית עבירות ועשית מצוות, אז יש בית דין, אז דנים אותך, נותנים לך שכר על המצוות, ונותנים לך עונש על העבירות, אבל אם אתה כבר השגת את זה, אז כבר עלית, אז אין לך עבירות, אבל פה מתעוררת קושייה חדשה, אז מה עם המצוות? יש איזה שתי תשובות על הדבר הזה. אז כתוב במדרש רבה, פרשת כתיסה, אומר, הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עולמות של שכר, עולמות של תלמידי חכמים, של גומלי חסידים, בעלי תפילה, ועד שהראה לו אוצר יותר גדול מכל אוצרות הזה, היכל יותר גדול מכל ההיכלות. שאל אותו משה רבנו, מה זה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, זה
אוצר מתנת חינם. עכשיו, כולם מתקשים. המפרשים של המדרש מתקשים. מה זאת אומרת? אוצר מתנת חינם יותר גדול מכל האוצרות? הם מתקשים בזה. אחד התירוצים, שבמחילה מכבודם, אני גרגיר אפר, אבל לא קיבלתי את התירוץ הזה. אחד המפרשים, שניים מסבירים שם, מכיוון שרוב העולם אין להם שכר, אז הקדוש ברוך הוא, לכן הוא הכין את האוצר הכי גדול, בגלל שאין זה. אבל שמעתי פעם, האדמור מפוריסוב, תירוץ אחר לגמרי. הוא אמר, שהאדם הגיע לדעת השלמה הזאת, שיודע שאין לו עבירות, אז הוא אומר, אבל מה, בסדר, מה היה השכר שלי? הקדוש ברוך הוא אומר, הגעת לפה? לך יש אוצר מתנת חינם. באמת שזה המקום הכי גבוה. אני ראיתי שזה גם לא בתור ברסלב. היום השאלה, מה יחבר את האדם עם הלימוד, עם התורה, עם יראת שמיים? בדור שלנו, אם תגיד לרוב הדור, או חלק גדול על כל פנים, תגיד לו ללמוד בהרבה בפקיעות כמו שם, פשוט לא יתחבר עם התורה. ורוב הסיכוי הוא שאחרי זה הוא יעזוב את זה. רגע. לכן צריך לחפש דרכים איך אדם מתחבר בעצם עם הלימוד. ומכיוון שלא כל כך, הלימוד הוא מאוד קשה בדור שלנו. לכן, אז תלמד יותר לאט, אבל שקצת תתחבר. כשפוגשים מישהו לדעת אם זה, זה הכוונה? זה דעת הכי טוב. מה? זה דעת הכי טוב. כן. אני אלה, אז בדרך כלל, כמובן שתהיה מציאתכם, אבל צריך בסיסית, לא? לא צריך... כמה שאפשר, כמה שאפשר, מידות טובות ויראת שמיים. זה שני המדדים. כמובן שאי אפשר לדעת לגמרי. אבל כמה שאפשר לזהות, אז זה שני בעצם הבחינות. יש עניין כזה, יש מהלך רוחני כזה, פעם דיברנו על זה, מה שיעקב לובש את הבגדים של עשיו לקבל את הברכות הכי גדולות. שאלה כלפי שמיים. מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה צריך... שיעקב יקבל את הברכות הכי גדולות, למה הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שהוא צריך להתלבש בבגדים של עשיו? אבל, והוא אומר, הידיים ידי עשיו, זה החיצוניות, זה החיצוניות. זה הרך גן עדן. לא, אני אומר לא, אבל... כן, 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 כן. אז כן, כן, זאת הבחינה. הידיים ידי עשיו זה החיצוניות, והכל כל יעקב זה הפנימיות. אז יש בחינה שהקדוש ברוך הוא מוריד את נשמות ישראל, שבחיצוניות זה מציאות של עשיו. זאת אומרת, תאוות העולם הזה, וזה לא רק בגדים, זה גם פועל בנפש של האדם, פועל בנפש האדם. ושם דווקא יש כזה דבר מאוד עמוק, שם יותר מתברר והכל כל יעקב. זאת אומרת, הכל זה בא זה הנשמה, כל זה בא מהנשמה. שם המתברר נשמת יעקב, הנשמה של הקדושה דווקא יותר. צריך להבין למה. את כל המהלך הזה. אז יש פה איזה, יש איזה, כשהחיצוניות היא מצד הקדושה, דרך אגב, אני אומר, זה לא מצד בחירה של האדם. זה מהלכים שהקדוש ברוך הוא מוליך אותנו. רק לדעת את זה, שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוליך את האדם ונותן לו סיוע, סייעתא דשמיא הגדולה, להיות במסגרת של קדושה. מהרגע שהוא נולד. הכל מסגרת של קדושה, אם זה בדפוסי התנהגות, אם זה בלבוש, ולפעמים אנחנו רואים שיש נשמות ישראל שזה בדיוק הפוך. כל המסגרת היא בעצם לכאורה של גוי, לבוש של גוי, אפילו לפעמים הלשון של גוי, בוודאי הדפוסי התנהגות של גוי, ושם ברגע שמתגלה בעצם הנקודה הקדושה, יש בה יותר פנימיות ועמקות, מאשר כשהחיצוניות היא בקדושה. למה? כי החיצוניות היא עוזרת, היא מסייעת. פה החיצוניות היא מתנגדת. זה הפוך, זה חיצוניות של ליפה. אז ברגע שהפנימיות מתגלה, במקום שהחיצוניות היא מונעת, אז צריך יותר כוח של פנימיות שהתגלה. כי אין לה סיוע. אין סיוע לדבר הזה. ואז מתגלה הפנימיות יותר עמוקה. וזה סוד כזה בירור של החיצוניות. וזה הלאה יצנית. לאה יצנית, דוד המלך, מטובע אשת איש לדבר עבירה. מה, מה שייך לדוד המלך בכלל הדברים האלה? לא, לא בת שבע, אביגיל. מה, איך זה שייך כל הבירור הזה? אז מכיוון שהחיצוניות היא הפוכה, החיצוניות היא הפוכה בעצם מהנשמה. הנשמה של האדם היהודי רוצה את הקדוש ברוך הוא. החיצוניות מתנגדת.
ברגע שהנשמה מתנגדת לחיצוניות הזאת, היא נלחמת איתה, בגלל שהיא לא רוצה את זה, אז זה גורם שיותר כוח ופנימיות של הנשמה תתגלה בימי הדבר הזה. באמת, יש נקודה עמוקה במה שאתה שואל. הבנו... המושג, תשים לב שבלשון שלנו אנחנו רואים כמה לשונות שמדברים על כוח המחשבה של האדם. אדם חכם, זאת אומרת חוכמה, בינה, דעת, תבונה. עכשיו כל זה יש סיבות, כל אחד זה בחינה אחת בכוחות המחשבה. דעת זה כוח המחשבה כשהוא מקושר עם הלב. הכוח שמקשר בין המוח ללב זה נקרא דעת. חוכמה, בינה ודעת. אז הדעת זה הקישור עם הלב. לכן רבנו אומר, להבין בשכל שהכל לטובה, זה יכול להיות שיחה של רבע שעה. להשיב את זה ללב, זה כל החיים. לכן רבנו אומר שהשלמות זה שאדם יודע, כלומר שהוא משיב את זה ללב, לא רק יודע את זה בשכלו. זה הכוונה שאדם יודע. הכוונה להשיב את זה ללב ולהרגיש בלב איך הכל לטובה, כי יש פה משהו, זה נכון שזה מבוסס על אמונה, אבל יש פה גם שכל בדבר הזה. שחולה נמצא בבית חולים, ובא אליו רופא, עם מזרק הזה ושואב לו דם מתוך הווריד, הוא יודע, הוא יכול להבין בשכלו שזה לטובה? לא. למה לא? יסביר לו, הוא מטפל בו. אם הגיע איזה מישהו מהג'ונגל, הוא לא סמבר. כן, אבל אני אומר, אבל אדם יכול להבין שבעצם, אז כמו שהחולה יכול להבין שהרפואה, דרך טבע הרפואות שהן מרות ומצערות, אבל הוא יכול להבין שבעצם ככה נמשכת לו הרפואה וזה טובה, גם ברוחניות אנחנו יכולים להבין את זה באיזושהי השגה שכלית. נכון שאתה צודק שצריך פה גם אמונה, לכן אמרתי זה חלקית. יש פה גם אמונה וגם שכל, אז את כל הבחינה הזאת, מה העבודה שלנו? להשיב את זה אל הלב. וזה הלשון ידעת, כי דעת זה השווה אל הלב. זה המחבר בין המוח ללב. לא, למעשה, גם אצל רבנו זה עיקר גדול. למשל, לדוגמה, בשיחות הר"ן, רבנו אומר, שאדם אומר תהילים, או תיקון חצות, שימצא את עצמו בתוך זה. זה, שוב, זה התחברות הפנימית. אני אראה לך מה היסוד של כל המהלך הזה. מאיפה זה נובע? רבנו הרי, נכון, זה התחיל ברבי שמעון, בגילוי הזוהר, לאחר מכן, רבנו הרי גילה את כל סדר העולמות. אבל כל צדיק משמיים נותנים עד מקום מסוים לגלות. לא יותר מזה. מיד אחרי תקופת רבנו הרי, במשך 100-150 שנה אחרי זה, על פי, מתוך תורת הארי התפתחו כמה זרמים. כולם אמת, כולם קודש. וכל אחד יש לו את הבחינה שלו. ואחרי שעבר גם התקופה הזאת, אז בעצם התחילו להתעורר, מה זה אומר? להתעורר יותר בעומק הדבר, בעצם איך אנחנו משתמשים הלכה למעשה בכל כל סודות הבריאה. הקדוש ברוך הוא לא גילנו את סודות הבריאה בשביל איזה חוכמה. אנחנו לא מדענים. זה, לעתיד לבוא, יגלו לנו אין סוף דברים שאנחנו לא יודעים היום, אבל מה שלא שייך לעבודה הלכה למעשה, אז לא מגלים לנו את זה היום. זה כלל גדול מאוד בגילוי התורה, כרגע, כי זה עולם העבודה, אנחנו צריכים לקבל כרגע דרכים שאיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז שואלים, כל מבנה העולמות, מהצילות והמעלה למה היא נפקא מינה? איזה עבודה יש לנו בזה? אז יש תשובה פשוטה, עצם העובדה, יש דרך של תפילה, שזה הכוונות והייחודים, שבזה אתה מתקן. בסדר, זו תשובה אחת. אבל, למעשה, מתקופת הרשש והבעל שם טוב, שהם חיו בדרך אגב באותה תקופה. אמרנו פעם, שהרמח"ל, הגאון מווילנה, הרשש, אור החיים, והבעל שם טוב חיו באותה שנה. הייתה שנה שכל הזה. איזה שנה? זה מאוד מעניין. איזה שנה זה היה? שנת תף קוף. תף קוף. מה זה שנת תף קוף? תף קוף זה 500, נכון? זה 500 של האלף שלנו. עכשיו, אם נתבונן, מה זה שנת תף קוף? זאת, הרי האלף שנה מסודרים כנגד היממה. נכון? אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול, כי יעבור. זה כל יממה. אז, ומתי, כל אלף ממתי מתחילה? מה? לא. כל אלף, והיא ערב והיא בוקר.
כמו הימים שלנו. הכל זה מתחיל מהערב, נכון? זה... אז זאת אומרת שכל ה-500 שנה הראשונים של כל אלף, זה בעצם כנגד... הבוקר. הלילה. הלילה. הלילה של יום... אנחנו... האלף השישית זה יום שישי. כנגד הלילה של יום שישי. כל ה-500 שנה השניים זה כנגד היום. זאת שנת 500, מה היא עושה בעצם? הגבול, הגבול בין... בין הלילה ליום. במה זה? נצח חמה. נצח חמה. שהשמש מתחילה להאיר. שים לב... שים לב שמי חי בשנת תף קוף של האלף השישית. בעצם כל המהלך של כל התורה זה הכל מהצדיקים האלה. הרמח"ל, הגאון מווינה, האור החיים הקדוש, הבעל שם טוב והרשש. כולם חיו באותה התקופה. וזה היה גילוי עצום ונורא, הגילוי שלהם. אז זה ככה אמרנו, בכללות. עכשיו, יותר כלל להיכנס לעומק הדבר, שם התחיל שאלה שהיום הרבה מתעסקים איתה, ושואלים על הלכה, עבודה להלכה, לעבודה למעשה, למה לנו לדעת את כל סודות התורה? אז התשובה שהיום, ראיתי כבר כמה צדיקים מאוד גדולים, יש להם מהלך הזה, שהאדם למעשה נברא בצלם וכדמות כל העולמות. בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. על ידי שאנחנו יודעים בעצם את כל סדר העולמות, אנחנו לומדים את הסדר הפנימי שבתוכנו. זה המושג שהיום המקובלים בדורות האחרונים, היום משתמשים בזה הרבה, זה נקרא שהאדם הוא מרכבה לכל העולמות הרוחניים. מרכבה לשכינה, לכל העולמות הרוחניים. עכשיו, מה הכוונה? שהעולמות הרוחניים הם מצטיירים בתוך האדם. וזה כבר רבנו ארי כבר, כותב על זה הרבה. מה, איך הלשון של רבנו ארי? מבשרי ארזה אלוקה. מגוף האדם נלמד על העולם ונקשר את הדברים. אבל שם טוב בא ואוסיף עוד דבר. מה זה? מנפשנו נרזה אלוקה. שכל העולם, אם, כמו שכל העולמות מצטרים בגוף, ככה כל העולמות מצטרים גם בנפש. לכן, כשהלימוד, הלימוד הוא נועד בעצם לגלות לנו, א', ללמד אותנו את מה הם כוחות הנפש שלנו, וללמד אותנו איך להשתמש בהם נכון, לעבודת הקדוש ברוך הוא. ולכן, הדרך של הבעל שם טוב, וזה כתוב הרבה, אבני שכר מביא את זה ועוד, עיקר לימוד הקבלה ופנימיות התורה, זה ללמד אותנו איך אנחנו הופכים להיות מרכבה והערה של כל הבחינות הרוחניות. וזה תורת הנפש. למעשה. לכן, הבעל שם טוב, הם הנחילו את הדרך הזאת בעולם, תמיד האדם ימצא את עצמו בכל התורה. התורה זה לא סיפור היסטורי, זה לא מאורעות שהיו. הכל זה עובר בתוכנו. העבודה הזאת היא עבודה מאוד יסודית, אבל היא לא מספיק רק ללכת בנתיב הזה. זה לא מספיק. כי רבנו בעצמו אמר, שאומר שהבעל שם טוב בא לתקן את ה... עמוד האמונה, ואני באתי לתקן את עמוד העבודה. לכן רבנו, אצל רבנו אתה רואה, עצות מאוד מאוד מעשיות לכל המצבים שיש בחיים של האדם. זה, לא, זה, זה, זה יסוד גדול מאוד, זה יסוד נפלא מאוד, אבל זה לא מספיק. יש מצבים שאדם בכלל לא יכול לחשוב על זה בכלל. זה לא יכול להתבונן בזה. כן. ולכן גם רואים שאצל רבנו, גם יותר משאר תלמידי הבעל שם טוב, יש יותר התייחסות לכל מיני מצבים שאדם נמצא בהם ואיך להתמודד איתם. מה שאפילו אצל צדיקים גדולים, צדיקים גדולים אמיתיים, אתה לא רואה הרחבה כל כך גדולה בעצות ההלכה למעשה. רואים שהדעת והעצות של רבנו, הם יורדים יותר לפרטות, לכל מיני מצבים מאוד פרטיים, שאי אפשר לראה זה. אתה יודע... יש היום הרבה הרבה מטפלים נפשיים. הלשון פה, רבנו אומר, כי גם אקום יש לו דעת, אך הוא בלא לב. אז זה כל חסרון הדעת. אך עיקר הדעת כשהוא בלב. כמו שכתוב, ידעת היום משהו בלב עבריך. לשון מפורשת של רבנו. כן. טוב, זה מהלך שלם פה, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה בכלל תיקון הלב בדור. כן, בכל הדורות. בכל כן, הדורות. אבל בדור הזה... הדור שלנו זה מודגש כן. יותר. זה מאוד מודגש, הנקודה. כן, זה... להפוך יש, את הלב עד... ללב בשר. כן, כן. נהיינו אדישים פשוט יותר מדי, לא, אין לנו תחושות בלב. תראה. אקסיזוס, אז הנה אני בא.
לא רק זה, לא רק לב אדיש, גם יש גם כל מיני רגשות אפילו עוצמתיים, אבל הם פשוט לא אמת, הם שליליים. החרדות, הכעסים, הצבויות, זה הכל בחינת נפילת העולם הרגש של האדם. ובאמת, עיקר רפואה של הדור שלנו זה להעלות את המקום הזה. זה רואים את זה, זה באמת... לכן... מה? כן. זה עם הזמן, כן. ובכלליות, הרגש אמיתי, זה, אתה יודע, הבן של הרב חשין זצ"ל, הוא אמר לי זה לפני שנים, שאבא שלו אמר שכל הרגש אמיתי צריך להיות מלווה באמונה, סליחה, בשמחה וברצון להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה סימן האמת. כל דבר שהוא לא מלווה בזה, צריך לדעת שיש בו בתוכו שקר. אז יכול להיות שיש בו ערבוב, אבל זה כבר סימן שהכיוון הוא כן אמת. זה סימן. בדקות יותר צריך לברר את זה, אבל זה סימן של האמת. הוא סיפר לי שהיה בחור, לפני איזה סיפור ישן מאוד, לפני 40 שנה, שהוא חזר בתשובה, וקיבל יראת שמיים גדולה, התחזק מאוד, למד בישיבה, ואחרי כמה זמן הוא הבין שהעבירות שהוא עשה, זה לא פשוט כל כך, והוא קיבל לעצמו סדר של טעניות. והוא סיפר לי שאף אחד לא הצליח להניע אותו מהטעניות האלה. ואני אומר לי, אני זוכר בדיוק איך הוא היה מתענה, יום כן, יום לא, וקיבל לעצמו משהו חמור. ואז שלחו, הראשי ישיבה שלחו את הבחור הזה, אמרו לו, תשמע, יש אחד הצדיקים של הדור, הולך להתייעץ איתו, הרב חשין זצ"ל. הוא בא להתייעץ עם הרב חשין. אז הוא אמר לרב חשין, אני יודע שזה האמת, וכן הלאה וכן הלאה. מה אמר לו הרב חשין? אמר לו, תראה, בוא אני אגיד לך מה אנחנו מקובלים מרבנו ומצדיקים אמיתיים. אמת צריכה להיות מלווה בשמחה. עכשיו אתה תגיד לי אתה, התעניות האלה מוסיפים לך שמחה בלב? הבחור הזה היה חכם, הוא אמר את האמת, הוא אמר לא, זה לא מוסיף לך שמחה בלב. זה מאוד מפיל אותי לדכדוך, אבל הוא פשוט חשב שהוא חייב לעשות את זה. הוא אמר לו, תדע לך, אם זה לא מוסיף לך שמחה בלב, סימן שזה יצאת היצר הרע. הבן שלו סיפר לי שהוא הציל את הבחור הזה. אם זה קשה, אבל זה קשה, אין הכי נמי. אז יש מצבים, אתה צודק, יש מצבים שלכן צריך באמת לברר אותם. זה מה קשור שצריך את הזמן לברר בדקויות אם זה אמת או לא. נכון שיש מצבים כן בקדושה שצריך למסור את הנפש, צריך להתאמץ, צריך ויש שכמו לסבול. אז זה לא כל שנייה ושנייה להרגיש, אבל ופה צריך באמת להיכנס יותר קצת לעומק הדבר, אבל בסופו של דבר זה תמיד צריך להיות דרך שמשמחת את הנפש, מביאה סיפוק. אז לא כרגע, אז עכשיו התאמצתי והיה לי קשה, אבל עוד שעתיים אני אגיד את הסיפוק. צריך לבדוק את זה ולהתבונן בזה. יש שמחה בעוללות. מה? יש שמחה של עוללות. כן, כן, אבל זה נקרא שמחה לא אמיתית. כן, זהו. ושואלים. שמחה של תורה, של יראת שמיים, של אהבה, של זה, זה שמחה אחרת לגמרי. כן, אבל שואלים, אוקיי, אבל שואלים, למה זה שמחה לא אמיתית? זה שמחה אחרת, אבל שמחה. למה זה נקרא שמחה לא אמיתית? אז, מה? או, אז בדיוק. זה הדבר האמיתי הוא דבר שהוא נבנה ובונה את האדם. אז גם אם עכשיו אני מרגיש שזו חוויה של, לא משנה, חוויה חיובית, אבל בסופו של דבר היא מובילה אותנו, היא נפסקת והיא מובילה אותנו לא שאנחנו לא בונים את עצמנו, בהפוך, אנחנו עושים את עצמנו, זה נקרא דבר לא אמיתי. הייתי...